חוטאת לרגליה של המלכה. אני קורא על ברכי, ומבלי משים מצייר על האדמה כוכב דוד, עם זוהרו החיוור בגלקסיה. בעל כורחי, השמות עולים על שפתיי. אברהם, יצחק, יעקב. פיאם פיילי, סופר ומשורר איראני, חי ויוצר ברחוב יוד למד פרט שבדרום תל אביב. עכשיו במעמד של מבקש מקלט, הוא עובד עם המלחין הישראלי, אמנון אבוטבול, על אלבום משיריו. התחברתי לכתיבה שלו, היא אהומה, היא חזקה, היא כואבת. אהבה, בדידות, כאב, פרדות. הוא כותב על מה שעצוב לו. גם זה, זה גם מה שעצוב לי. מה זה 4-5? עצב יופיו של בן דודי אני. אוקיי. When I was a teenager, I started to read Torah, Quran, these kind of books. And it was in the same time that I started to see a lot of movie about Shoah. They occupied my mind. In Iran you can see movies on Shoah. Yes? Yes. The only one that said that there is not Shoah was Ahmadinejad. פעם הכרתי במסיבה, מסיבת סילבסטר של 2016, והופעתי שם, שרתי בערבית ועברית, וזה מאוד ריגש את פעם. והוא פנה אליי, הוא בא אליי, אמר לי, "Can I hug you?" אמרתי לו, "Of course." והתחלתי להתוודע על השירים שלו, ונורא התלהבתי, והתחלתי להלחין אותם. והשאיפה עכשיו היא לעשות אלבום של שירים שהוא כותב, ואני מלחין אותם, ומבצע. עצב המסדרונות האפלים באבים, עצב של שיבה, עצב של נסרין, זה פוליטי. עצב של שיבה, עצב של נסרין, הם אסירות פוליטיות באיראן, הוא מדבר על, על זה שהן היו כלואות בכלא אבים. כלא אבים זה הכלא הקשה ביותר באיראן שבו מחזיקים את האסירים הפוליטיים. אורלי כהן, שמתרגמת את שיריו, נולדה בפרס. היא עלתה לארץ בשנת 1979 לאחר המהפכה באיראן. כשפיאם הגיע לתל אביב בסוף 2015, היא באה סקרנית לשמוע שירה פרסית עכשווית. מצאנו את עצמנו מדברים באותה שפה, תחושה של בית. This is the only one that I can speak Persian with her. It's so important for me in Israel. It's holy that I can talk Persian. She reminds me many things about my childhood because she was a child when she came here and she knows many things about this time in Iran. אמא שלו משוררת, גדל בתוך בית שהיה להם שם הרבה אירועי שירה בבית, הוא פשוט גדל לתוך זה. יחסי האימה בין איראן לישראל מונים מאיתנו להיחשף לתרבות איראן. כך חשבה מתרגמת אורלי נוי, כשהחלה לתרגם ספרות פרסית לעברית. כשפנה אליה פיאם מטהרן ועניין אותה בתרגום כתב היד של ספרו, היא גילתה פרוזה פיוטית על סף אגדה, כמיהה לאהבת גבר, זורה סמלים יהודיים, כמעט כל מה שאסור באיראן של היום. אני בן 21, אני הומו. וברגע אחד, כשפתחתי את הקובץ הזה, מסתכלים על זה ואומרים, זו ספרות. בשביל זה יש ספרות בעולם הזה. אני חושב שלקח לנו זמן לפענח את המסר. לא האמנו שדבר כזה אפשרי, שאנחנו, הוצאת רסלינג, תוציא בעברית ספר לסופר, משורר איראני שנמצא אי שם, לא ראינו אותו, לא דיברנו איתו. אנחנו לא יודעים אם הוא קיים, אנחנו לא יודעים אם זה משהו וירטואלי או אמיתי. היה קושי לחוש את זה, זה לא הקשר שאנחנו רגילים לו. הקודים האלה של מלכת ישראל ועוד כל מיני מגן דודים עוררו בנו חשד שיש פה איזה מסר שהוא לא כל כך ברור. לקחנו לנו זמן להאמין לטקסט הזה. מי שיקרא את הטקסט יבין שהוא מתמודד עם התקופה הטרום-אסלאמית. האסלאם נחווה אצלו כמשהו אלים,
כאב אלים ורודפני. אני חושבת שהוא גם פונה לדמות כן של היהודי הנודד, שלפעמים הוא מעין צועני, לפעמים הוא אברהם, לפעמים הוא בנימין, האהוב שמת במלחמה. והיהודי הזה הוא יהודי שכמו פיים בעצם נגזרה עליו גלות. אצל חברים שבמושב ברור חייל, אבי ואמילי דבוש, פיה משחזר מה קרה שספרו התפרסם בארץ. אני איתך. די מגניב להיות סופר. זה כמו להיות מישהו ביוטיוב מצליח שכולם רואים אותך, זה די מגניב להעביר את המסר שלך. It's the first time that some gay writer wrote about his life and about Israel and all this stuff. So it was kind of shock for the government that I did this book. In Iran, we don't have homosexuals like in your country. We don't have that in our country. When I start to do interview with Israeli media, in Israel it make me more balagan. בים מתראיין למתרגמת הישראלית שגילתה אותו. בד בבד בארץ מקדם את סרטו הבמאי האיראני מתנגד השלטון מוחסן מחמלבף, שברח מאיראן והצליח להציל חלקים מסרטו הביקורתי. הרעיונות והתמונות שלו עם אותה מתרגמת מתפרסמות בעולם, ואז פיים נעצר. So they catch me and they always ask me so stupid questions like government, like that who gave me money from Israel that I wrote this book. I hope someone will give me money for this book. And I was there for 44 days and after that they let me go. Middle of the street, middle of the night. And when I back home, my mother told me that I can't anymore continue like this. And many organizations from out of the country that I had a connection with them, they called me, many people called me after this last one. They called me and they told me, you cannot stay in Iran anymore. I want my books to be read. I am blacklisted. I am an author. I am gay. I am Payam. I didn't have any life in Iran. Everything was blocked. No one could do interview with me from newspaper or something. All my work was out of the country with the media, Persian media out of the country. So I went out without any plan. פיים יוצא לטורקיה. שם הוא מקעקע בצווארו מגן דוד. זה פיים. כפי שבטח שמעתם, אני עומד בקרוב להגיע לישראל. אני מזמין את כולכם לתמוך בקמפיין ההגעה שלי לישראל. קטעים מספרו של פיים מעובדים בארץ למופע בימתי שמוצג בצוותא תל אביב. שרת התרבות מירי רגב מזמינה את פיים לפרימיירה, לשבועיים בלבד. הוא מגיע הישר מהטיסה. את הגבשנים ואת המחנות. אז היה ככה מלא מתח. And we were so happy to meet you and excited. And we were before a show, so we couldn't really... They asked me about gay life in Iran. And... And your connection with Israel, the Star of David, and... Yes. התקשורת המערבית חגגה, ישראל יציאתו לחופשי. Payam Feili no longer needs to hide. On the streets of Tel Aviv, he is open, he is out. An unlikely transplant who found a new home when he says his country became his prison. Payam החל תהליך בקשת מקלט, בקשה שלא נהנתה עד היום. בדרכון האיראני שלא כתוב, שאינו יכול לבקר בפלסטין הכבושה. They call Israel a forbid Palestine. You are not allowed to stay in Israel. You know we have to go to the immigration. To
to update your visa. אני בעצמי עליתי מצרפת כשהייתי בת 20, כך שאני מבינה מה זה אומר להיות לבד בארץ זרה. אנשים התלהבו בהתחלה, ואז ראו שזה לא בדיוק כמו הפנטזיות שגם הם חשבו. ואז כל אחד חזר לחיים שלו. ואז שכחו שיש פה בעצם בן אדם שנשאר לבד, בתכלס. מה שצריך לעשות זה לקחת אחריות, להמשיך את מה שמירי רגב התחילה לפני יותר משנה, לתת לו את ההשראה כמבקש מקלט. הרי ברור לכולנו, יום ולילה אנחנו שומעים על האיראנים הנוראים וכו', ברור לכולנו שהוא יחזור לשם, ברור לנו מה גורלו, אז אין פה שאלות. I'm bipolar because of that sometimes it became worse, so I need treatment. Blood. It's the place after that you said something. Something that, for example, the fascist government don't like it. זה סיפור על פליט ועל אטימות, אבל גם על חמלה ונדיבות. לא מכבר כשפורסם על מצוקתו הכלכלית של פיים, החליט תורם אנונימי לממן את מגוריו. אבל פיים מתמודד גם עם הצורך לממן אשפוזים פסיכיאטריים, תרופות וחיים שלווים בכבוד. It's not easy to be refugee in Israel. עכשיו, כשהוא כותב את הספר האוטוביוגרפי שלו על החיים בתל אביב, שיופיעו בו כנראה אמילי ואורלי ואחרים, רחוק ממשפחתו, סופר גולה, האם הוא חושב שטעה כשבחר לבוא לישראל? I'm tired of wandering. I want to be in the same place, in the same home, to have friends, to feel home. Okay. But it was a beautiful mistake.